גיליתי מה המקצוע הכי הזוי בעולם. אוקיי, תחזיקו חזק, יש מקצוע כזה, מגרש יונים. נשבע לכם, יש עבודה כזאת מגרש יונים, עכשיו מה הוא עושה? מה העבודה? מה הוא נכנס לבית כזה? אהלן, שלום. איפה היונים? כן, היונים. נתיים שקל על הגירוש. איך נבלתם, לא נעים לי. יש פה כמה ארסיות, יצא להם, את בוא, יוסף.